ממש ככה, אלו שלא הגיעו הפסידו. כי להביא לפה את הרב מזוז זה לא דבר קל, הרב אדם מבוגר, אבל הוא עשה מאמץ אדיר לאור ההתפתחויות שלו פה בשנה האחרונה, שעוד מעט הרב ידבר עליהם. הוא הסכים לבוא ולהגיע ולדבר בפני הקהל. אני לא אאריך בדברים. היה פה הרצאה, דרשה מאוד יפה של הרב אדיר כהן, שאני מקווה שהוא ייתן פה רבי אשר שיעור קבוע פעם בשבוע, זה נכס הרב אדיר. גם הקהילה תזכה בזה, ואני מעביר את זכות הדיבור לרב, בבקשה. מספרת כאילו, אבל הסיפור כל כך יש בו מוסר להסכם,
כל אחד חייב לדעת את זה. אם אתה עושה אפליה בין ילד ובין שאר ילדים, אתה עושה טעות. יעקב אבינו ראה שיוסף היה חכם גדול, כי בן זקונים הוא לא, הוא היה רב זקונים. יש בנימין גם כן ילד זקונים, למה כל כך אהב את יוסף? התורה לא מגלה בדיוק את הסיבה. התרגום אומר בר חכים הבני, היה חכם. אם נדע שיוסף היה חכם, אני לא יודע אם אחד מכם התנסה בנסיעים של יוסף 22 שנה ליאור את האחים שלו, פתאום בא עם האחים והוא כובש עצמו, לא מדבר מילה. כן, מה אין בתם? למה בתם? אתם מדרגים, מרגילים אתם. מישהו, למשל דברים, לחייר, לצחק. לא, יוסף עשה להם כמוות, לכפר עליהם, לכפר על החומר שלהם. עשה להם כל מיני צרות, כל מיני בעיות, אתם תשארו בכלא שלושה ימים, אחרי שג'ה אמר להם, את האלוהים אני אראה, אני בא עם הקדוש ברוך הוא, אולי אתם באמת תשארו, אני לא יודע. אז לכן, רק אחד יישאר פה. וזה אחד, שמעון, שהיה אחד מהמוכרים שלו, אז היה עשר בעיות. וזה, אחרי שהם יעשו, אז הוא עושה את שמעון בית הכלא, ויסור אותו לעיניהם. תורה אומרת לעיניהם. מה זה לעיניהם? אחרי שהם יעשו, אמר בו, בוא, אתן לך אוכל. יש ספר שמספר על יוסף הצדיק. מתוך מדבש. המחבר היה לפני 200 שנה, לא יודע בזה. שמו תוקפו של יוסף. שמע כותב, שאלו השבטים את יוסף, תגיד, את שמעון, תגיד, מה היה איתך אחרי שאנחנו הלכנו? אמר להם, עניתי בצור לשוק. בצור בראשי תיבות, בשר צהבי ומושל. הביא לו איזה לסדר, לאכול, כאבת נפשו. אמר לו, אני עשיתי ככה לעיניהם. אבל עכשיו, אתה כמוני כמוך, אותו דבר. על כך, יעקב אבינו עשה כתונת מיוחדת ליוסף, כתונת פסים. הכתונת הזאת הביאה עליו הרבה צרות. ולא רק זה, אלא שכאשר יוסף הלך לבקש את האחים שלו, הלך עם הכתונת הזאת. מה יפשט את יוסף כתונתו, כתונת הפסים אשר עליו. זה טעות. אתה הולך ותן את השכן שלך עם קנים בך. תלך באופן פשוט, תלך פשוט, פשוט. לך כתונת אפילו של עבד, תלך בה. אני כאן, אח בין האחים, אל תעשה את עצמך. הוא היה אדם גדול, אדם גדול מאוד עשה. עד הרגע האחרון, שמר את הסוד לליבו, עד שהשבוע התפוצץ. הוא לא יכול לסיים להתאפר, ואמר, אני עושה, עוד אבי חי, אתה עושה. כל הזמן עשית לנו סרון, פתאום אתה אומר, אני עושה. יכול היה לכבוש, בגלל, איך אמר לי פעם הרקנסון, צריך לשלוט במידות, שלך מידת הקהל תשלוט לך, שלך מידת שאתה מספר חושב, תשלוט בה, אל תספר. הוא דבר תעשה בחוכמה, תעשה בדעת, ובחנם פרעה הרגיש עצמו שהוא כלום לגבי יוסף. אמר לו, ועל פיך ישב כל עמי, רק הכיסא ובן הנקע. חלקי לתורה מספרת, על יהודה שהוא נכשל בקלה שלו, לא בליבו, שנתן לו דבר הזה. אשתו מתה, הוא חשב שהיא מופקרת, אז הוא בקש. ואחר כך נגלה שהיומר יהודה הוא סובה ותסרב. וכך היא שלחה לחמיה לאמור, לאיש אשר אין אלו, הקרמה, הלימי, החותמת, הפתילים, המטה האלה. אמרו שלושה דברים, שלושה עדים, בלי רוח ובלי נשמה, אצלנו שלוש נפשות מישראל, איזה יכול להיות? שלושה עדים הם החותמת, תהילים ומטים. והייתה תמר המעוברת, עוברת לישראל. כך אמר, יהודה עושה שרים, היא לא בסדר. אבל ברגע האחרון אצל את עצמה. הקרמה למי החותמת על פתילים. ואחר כך סיפור של יוסף הצדיק. המדרש אומר שבאה גברת אחת רומאית כמובן, אמרה לרבי יוסף, מי אמר שהסיפור של יוסף אמיתי? מי אמר? מי אמר? יוסף היה בעשר מעלומה, בן 17 שנה, 18 שנה,
ואם פתע אותו, מי אמר שהוא עמד בניסיון? אמר אסתר לתורה, עמוד אחד לפני כן, יהודה לא עמד בניסיון. שני עמודים לפני כן, ראובן לא עמד בניסיון. התורה לא מכסה עליהם. דוד המלך, התורה לא מכסה עליו. תנך לא מכסה עליו, ספר את הכל. ויאמר נתן לדוד, אתה האיש. עשה לו משל של שני אנשים שבאו, אחד מהם עשיר ואחד רש, והגיע איזה עשיר, הגיע איזה אורח, העשיר לקח את הכבש של הרש ושחט אותו בשביל האורח. אמר לו, רשע כזה, רשע כזה, במה אתה איש עושה זאת? אמר, אתה יודע מי זה העשיר ומי זה הרש? זה אתה. אני? מה עשית? אמר, כן, עשית ככה וככה וככה. התנ"ך לא מחפה על איש, על משה רבינו לא מחפה, על אברהם לא מחפה, על יעקב אבינו לא מחפה, על יוסף לא מחפה. התנ"ך מה שאומר זה אמת לאמיתה. ויש דברים שהכופרים אומרים מה שאומרים. אומרים, לא היה מסל ישראל בעולם, לא היה זה, לא היה זה. והיום ברוך השם, נחשפו דברים בארכיאולוגיה, ורואים שכל דברי התורה אמת. יש כאלה שהם חוקרים בדברים האלה, אחד מהם שמו יגאל ידין, ואחד לשמור, שראיתי מה שם שלו, מופיע בספר ההוא. אמר לי, שווה אדם חפירה, עת לחפור, הוא התארח ביד ימין, והעת בצד שמאל. חפשים את המקומות, מורסים כל הפרטים, כמו שכתוב בתנ"ך. כי אנחנו לומדים את הבנים שלנו, תורה, לבים כתובים, לא מלמדים אותם סיפור ישן או שם, כמו שאצל הגויים, אצל היוונים, מלמדים אותם כל היוונים שבעולם. לא משנה מכירים סוגי היוונים. היוונים אומרים, יש להם 12 אלילים, אחד יש לו שני פרצופים, פרצוף מכאן, פרצוף מכאן, קוראים לו יאנוס. פרצופים האלה, הם כוחים מהגמרא. הגמרא אמרה, שאדם הראשון היה לו שני פרצופים, רובין דף י"ח. היה פרצוף מכאן, פרצוף מכאן, זהו הוא וחווה. חכה נפרדו, אדם לבד וחווה לבד. אז הם שמעו על זה, באבות אבותיהם, עשו להם אלים בדמות כזאת. כל מיני שטויות ואבנים. הלילה הראשון שבאתי לארץ, בני תשעה בסיוון תרשן עמוד א', ראיתי עשר קרובי משפחה, ספרים שלומדים להם בתיכון. הכל הם מברך, הכל הם מברך. הילדים נרחמים אחד בשני. חבר חם שלקח את אשתו של השני, ואחר כך השני נרחם בו. הם משוגעים והם מטורפים. הילדים אומרים, מה יש בהם? אבל ככה הם מלמדים. ככה גדל לנו דור בארץ, שלא יודע מי אומר. לא יודע מה זה שניאון, מה זה דרך ארץ, מה זה חיים טובים על פי התורה. אנחנו לא יודעים אותה. אם היינו זוכרים את הדורות שלפנינו, כל אחד מקבל את הסופר משהו. היה מעשה בחיילים שעמדו באמצע העבודה שלהם, פתאום הגיעו טנקים של האויב, של מצרים למשל. והנה המפקד היה לא יודע כלום, והחיילים לא יודע כלום. המפקד מפחד לעשות את הטנקים האלה. אמר להם, אם מישהו בכם יודע איזה סגולה, איזה ברכה, איזה פסוק, איזה דבר? אחד אמר, אני יודע, מה אתה יודע? ראיתי ילד, הולך לסבא שלי, וסבא הביא לי סוכריה. אמר לי, תברך. מה זה ברך? ברוך אתה שהקונה את דברו. אמר, אני חושב שהברכה הזאת יכולה להיות גם בשביל הטילים שזרקו עלינו. כל מטריאטיל, קוראים לזה 50-49, אז כול יותר טוב. בוא נגיד, ברוך, אני ברוך, אתה, אמוני, אמוני, הוכינו, מלך, מלך, העולם, העולם שהכל נהיה בדברו. וזה הוכין טיל על הטנק, והטנק מתפוצץ. מה זה? בוא, עוד בטנק אחר. מה נעשה עכשיו? אז זה עוד פעם. כמו ילדים מוכנים, ממש לא מגיע לברך שהכל, על טיל שעומד להגיע, על טנק שעומד להגיע. והיו ניסים נפלאות. הרבה מהעדים על ניסים שראו במשך המלחמה. והיינו עושים אותם לספר, היינו כולם גדולים, זה העם הזה, יאכל ימינו. הם ששת ימים, יאכל ימינה. מלחמת המפרץ, כמה טילים זרקו עלינו. שום יהודי לא נפגע, חוץ מאחד, אחד עושים מן הכלל, שהיה מחלל שבת בריסה. היה בליל שבת, עובר.
באופנוע שלו על יד בית הכנסת שיש שם הרב יעקב לנדה, הרב הראשון של בני ברק. אבל למה אתה עושה את זה? חסר לך איפה אומרו, לא עושה לחס, לחס, ואני בליל שבת פרסת בשלח, אני זוכר בדיוק תאריך בחודש שבט, ירד על ארצן, ישר, פתר. וכולם יעשו טוינים, כולם יעשו חיים. לכן, אל תקנאו באלה שעושים, משרד הגאווה, משרד הגאווה זה משרד הבערות, משרד הסכנות, משרד הפשוט. השם לא רוצה את זה. השם ברא אותנו לשמור על שנאות, אם אדם יסתכן בגוף שלו, אין שם מעבר מיוחד להביא ילדים. תינוק, לא יודע כלום. מה זה? זה בשביל השתן. לא יודע כלום. התורה עושה שאנחנו נהיה שנועים. כל אחד יוכל לשמור על הכבוד שלו ועל השנאות שלו. כאשר נלך בדרך הזאת, אין טעם לרפורמים לבולארץ. הרפורמים גם מחריבים את הכל. תראו גם את הרפורמים. עושים פורמה חדשה לתורה. מאיפה למדו את זה? מהגויים. זה 500 שנה. היה אחד שבאתי מה שם שלו. אני אזכיר לנו מי זה רפורמי הראשון. לא, לא, לא. בגלל 500 שנה לפחות. אני אזכור, אזכור. כשאני שוכח משהו, אני עוזב את זה, ואחר כך הזיכרון אומר, היי, שכחת אותו. זוכרים את זה? לא זוכרים. הרפורמה התחילה בעשר הגויים, זה 500 שנה. זה היה אחד שהוא תרגם את התורה, תרגם את התנ"ך בלועזית, בגרמנית. לא הוס, מישהו אחר. אז זה הסתרגם את התנ"ך לגרמנית. הוא חשב שאם יוריד כמה חומרות של הנוצרים, אז היהודים לא כל הרב. אני אומר, לא, אתה זייפה, אתה שקרן, כמו שאמרו למוחמד. אללה כמו. על כך היהודים, בוא נעשה רפורמה. בוא נעשה רפורמה. שבת, אני עובדה יום ראשון. את הכנסת, יהיו אנשים ונשים ביחד. מה יש שם הרפורמה שלהם? באמריקה, בתי כנסת גדולים של הרפורמים נסגרים. אין להם דור חדש, אין להם כלום. כלום. מה הם עשו? אמרו להם נשאר להמשך, בוא נבוא לארץ. ארדע זה שמה כותל המערבי, אבל הוא לא טוב עליהם. כותל המערבי יש בו הפרדה. לשני בעד, לשני בעד. לא, הם לא רוצים. רוצים להחריב את העונה. אסור לתת הרפורמים בדריסת רגל בישראל. פעם ראיתי גאית הרסופי 90 שנה. מישהו עושה את זה למחשב. אמר בדיוק מה שאמרת. היה הרב זיבן, הרב שלמה זיבן, אמר, ישו זה צלם. אבל הרפורמה זה סלם באחד. ואני זכרתי את זה, זכרתי את זה, בלדותי. הייתה לי חכם אחד, פרופסור אלימלך שפירא, אמר, הנה, הנה, עשיתי בדיוק בשנת תשט"ז, 60 שנה או משהו, בדיוק כך. סלם באחד, לעבד את התורה, לזייף אותה, לסלם אותה ולומר זאת תורה. מה עושים הרפורמה בליל פסח? ועד הכל ידע. אני זכיתי לו, זכיתי. ברכה עוד. היה מדי אחר, חד הכנסת, שרודת. אז, הלך לאמריקה, בליל פסח, הוסרח לי כאן שם, אמר, אני לא הולך לדתיים האלה, דתיים האלה, לא עושה. אני הולך למקום רפורמי. אז הוא שמע סדרי פסח, סדרי פסח. סדרי פסח, בא הרב הרפורמי שם, אמר להם, שם יש שתי ברכות, הוא סלח מן הארץ, הוא הלך אל מסע. התחילה לקח פיתה, ברך עליה מוסר אמנר, ואחר כך אמסן, ברך עליה חברי אמסן. ולא יראה, ולא ימסן, וקרק, תשוקר חמאס, לא יודעים. ואנחנו צריכים ללמוד מהם, ללמוד בעקבותיהם, אז מה מי יש להם כסף? לנו צריכים יש יותר כסף, הערבים יש יותר כסף. לכן אני אזהר מסן. לכן השתגל כל אחד ואחד, יתאמס לדחות את הרפורמים, בכל הארץ, ובפרט מהעיר הזאת, שהיא סמוכה לבני ברק. צריך לשמור על התורה, לשמור על התורה, נותנת לנו חיים, תורה נותנת לנו שמחה, תורה נותנת לנו בריאות. פעם אחת, בישיבה שלנו,
שהוא חלה, והגיע למצב נורא. אלו סהבת, נשאר לו בכבד שלו 2% בלבד. 98% הלכו לאיבוד, שמו דניאל משיח. אחותו חילוני, אמרה, אם השם חייב בעולם, יציל את החיים. אחרי זה בטר. מי מדבר כך? מי מדבר כך? ולקחו אותו לצרפת, מי שיטפל בו, שעשה לו השתלת כבד. לקחו אותו לצרפת, יום חמישי בערב, מחרת, בוקר אני קראתי את אלה, מסרתי פסוק. השלח לברו ארבעים ומלאת משחד אותם. מסרתי שם שמו של החולה, יש לנו לוקחים אותו לפריז, ומלאת מטרד עליין, משחד אותם, משחיז למשיח, את המשפחה שלו. תותן, תשובה או סלחה, תסנה ממוות. ככה עלה בלבי פתאום. הנה, באותו היום, עשו הרופאים להשתיל לו כבד חדש. שמע רופאים שלנו, יהודים, שני תוניסאים, שיש להם מומחיות בדבר הזה. פה בארץ לא היה אז, לא היה דבר כזה. והנה, באו להשתיל, פתאום שומעים שהכבד פועל. כבד פועל, אז זה יכול להיות. 98% מהכבד עלה. ואחר כך אחרי שברי, חדר לישיבה, וכתב ספר שירות ותשובות. קרם חמד, חמד ראשי תיבות, דניאל משיח. חיים דניאל משיח. חיים דניאל משיח. זה נס, אמרו אין, לא היה קרוב בהיסטוריה. צריך להישאר בכבד 25%. או 26, כבד לא, 26. אבל גם בכבד משאר 2%. 2%, 98% מוות. מה זה יכול לדבר לחומת 98 האלה? אני אפוך אותם לחיים. חיים עולה 98. פתאום הכבד החליט לפעול, אמרו, אין לך בטח, אין לכם כלום. ונעשו עם החולה הזה, אחד בחור מהישיבה, ואחד רופא ערבי בלינסון, השני רופא יהודי. הרופא ערבי אמר למשפחה, תגידו לבחורי הישיבה, שילמדו, תהילים פורטה, כדי שהחולה ברגע. הוא ימין בתהילים, הוא ימין בתורה. אנחנו, יש לנו אנשים שמבזים את התורה, שמבזים את היהדות, ועוד עושים לעשות מניין של רפורמים, עוד מניין של, של, יש לנו, אלה של, סעד הגאווה, יש לנו שם, מיוחד בלעזים, צריך להתרחק מהם, כל מי שיודע שמשפחתו ככה, יגיד להם, ואשר אלה עושים דבר כזה, זה חורבן ושממה. וזה ברוך השם, עורך דין טוב, שיודע לדבר יפה, עורך דין משה קייכו, שאולי בעזרת השם כשיגיע הזמן, יתמכו בו, שהוא יעלה מעלה מעלה, שיזכה את הרבים. הבוכרים, יש להם אמונה תמימה, אמונה פשוטה. ובזכות האמונה אנחנו נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. כמו שראינו ניסים בימי חנוכה, בחדרי השנים האלה, בימים ההם, בזמן הזה. מה זה בזמן הזה? בתאריך הזה. בתאריך הזה אנחנו בין חנוכה ובין עשרה בטבת. עשרה בטבת זה חורבן. והחנוכה זה בנו בית המקדש ועשו את הכל. אומר לנו, אם אנחנו נתנהג בדרך טובה, לא תהיינה מחלוקות בישראל. לא יהיו מריבות בישראל. ישראל כולם. עם החגוי אחד בארץ, זה אשכנזי, זה ספרדי, זה אתיופי, זה קווקזי, לא משנה, כולם אותו דבר. הולכים לאמריקה ורואים שלומדים גמרא, זה רב דוויק, רב סורי, שהם כולם בעלי בתים פשוטים מאוד. נאמרים את העבודה ביום, והם בלילה ללמוד, איזה נחת רואה לשמוע את הלימוד, מתווכחים, שואלים, ככה למדנו תמיד, וככה חיים דורות על גבי דורות. לזכור כולכם לשמוע כל שופרו של משיח, לזכור לשמוע בשורות טובות לכל החולים יתרפאו, לסובים, לחום המסודם. לילנו חנוכה, שעברה כבר, שמח, ראש ממשלה טוב, אני לא אומר שראש ממשלה היא לא, ראש ממשלה היא ראש ממשלה טוב, ידע לכבד את התורה,
מעשים טובים, ואלה שנלחמים בתורה, ילכו. חסרי נפול הלכת, כל העולם כולו פתוח בשבילה. הכל פתוח. אבל התורה חיה וקיימת לעולם. ואשר כולם התיישרו ארבע פעמים, ואין מה לעשות, פעם לפיד, פעם לברמן, פעם המן, ופעם אחשוורוש. אם שאלו המן, לא יודע מה. חזור לתורה, לאהבה, לחיבה. שמוע דברי תורה, מתארה, להתיר חיברים. שמוע דברי תורה, מתארה של בית הכנסת. דברי תורה מתוקים לעולם. שהיה בנשחי דורש, בבגדד, היו 10,000 איש, בהם לשמוע אותו. לא 10,000, 6,000 למטה, 4,000 לשני למעלה. נדבר בערבית שכולם יבינו. לפעמים צריך לכבד את הערבים, אם גם שומעים, יש לו כוח דיבור מיוחד ממנו. אז הוא אומר שאסור להלוות ולפית הערבים, כי הם מאמינים בשם, מאמינים בשם. אבל זה לא בדיוק. אפילו יהודי שמחלה שבת זה לא בדיוק. אבל הוא היה אומר את זה בשביל השמיים. ישמעו, יבינו, יעריכו. נזכיר כולנו. ליום שכל עם ישראל יחזור בתשובה מתוך אהבה. ולא בשנאה, ולא בכוח, ולא במקום. בלי מקום. דבר את זה בטעם, בטוב טעם הדעת. אמן. רק שנייה, כבוד הרב, לשבת שנייה, רק שתי בקשות קטנות, כבוד הרב. בקשה ראשונה, קהילת יוסף חיים על שם הפני ישחי, אין להם בית כנסת. אני רוצה שהרב מברך אותם שיקבלו הקצאה במהרה בימינו, זו הבקשה הראשונה הקטנה, הבקשה השנייה של שתי דקות רב בית כנסת יברך גם, ייתן דברי ברכה. אז קודם שהרב מברך את הקהילה, את הקהילה בין ישחי קודם, יברך לקהילה של המקהילה. יש דרך, יש דרך, אבותינו חיושבים, ברם, סבא, אקום, יברך בכל הכפרים כאן, בכל הקהילה, עד שם מורינו, רבינו, הגאור, ביסר חיים. זה יוסף חיים יש לו, אבן השואבת, דברים שלא מיוחדים ממני. לוקח מעל האבניים, לוקח לשדירות קהילת יוסף חיים. תהיה לכם חיים טובים וארוכים. בית הכנסת, לזכור לבריאות בית הכנסת מפואר, הרבה יותר יפה מזה. זה מקלט ממנו. כן, למטה מקלט פה. אין לבריאה, יצאו לפה לפרגול, אין לבריאה, קהילה גודלת צורה. תשמע, תשמע, ותעלה מעלה מעלה. תעלה מעלה וחיינו. שלום וג'רמי, כמה דברים אחר כך? שלום ג'רמי, תודה רבה ג'רמי. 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 ניסים לבוא לדבר עם דברים של חיזור, תודה רבה הרב. ברוך השם מיד אחרי חנוכה, שזה חג שכולו אור. על איזה אור מדובר? מדובר על אור הגנוז, כן. אתם יודעים, אור הגנוז זה אור של ששת ימים בראשית, שהקדוש ברוך הוא גנז לצדיקים לעתיד לבוא. ואיפה גנז את האור הגנוז? בתורה הקדושה. התורה הקדושה, וברוך השם זכינו שהיום הרב הגאון העיר עלינו באור תורתו. תודה רבה הרב, שנזכיר לבת השם להגדיל תורה ושתכם תגן עלינו בבת השם. תודה רבה הרב. בבקשה, אחרונה, רק שנייה, אתה משנה. מחילה כבוד הרב, דבר אחרון, תחול רק אם אפשר. לחבר הכנסת, הרב יוסי טייב, נגיד לו רק דברי ברכה שתי דקות, בכבוד. פשוט מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, רב מאיר מזוז, פשוט כל אחד ואחד שכבודו מעלתו. אני אהיה מאוד קצר. אנחנו עולי צרפת, ישראלים היום, ברוך השם. קיבלנו שכל, עלינו לישראל, ואנחנו, ביקו, אנחנו באמת רוצים ומתחררים שיהיה סוף סוף בניין אמיתי, שיוכלו לבוא, מי שנמצא פה קודם כל שיוכל להתפלל, אבל גם שמי שנמצא בחוץ לארץ יבין שגם בגבעת שמואל אפשר להקדים תורה ולהדירה, לפתוח בתי ספר, שילכו בדרך ישראל סבא,
ובעזרת השם נזכה כולנו יחד להגדיל תורה ולהדירה, שלא תצא תקלה מתחת ידינו. תודה רבה לכולם, תודה רבה גם לכולם. כולם לעמוד.